האמת, חיילי, שיש משהו שבאמת לא הספקנו לעשות עוד היום. וואלה. לא, אני לא מאמין, זה הדבר שלא הספקתם לעשות? אין אלוהים. תודה שבאתם, אני כמעט התקפלתי. סיום, אלוהים. מה איתך, אתה בסדר? אני בסדר, אני פשוט אנמי. לא, כי מקודם נכנסתי לאיזה חדר, ראיתי אותך קשור, הייתי בטוחה שאתה איזה שבוי מגדודי אלקציה. ככה, הגבות שלך, מעל הכיסוי יצאו, זה היה מה זה, מפחיד. ברחתי. נורא מצחיק, אבל אני אעשה לך חור בסקית, אם לא נרגע עם זה. טוב, אני חייבת ללכת לבנק הדם, לראות שהתרומות הגיעו, תשמור עליהם, בסדר? כן, בטח. בטח. אני פה.